יוסי ריבלין, אח של גדעון, גיגי ואביעד, שנרצחו במסיבה ברעים, נמצא איתנו כאן. הם בעצם היו ארבעה אחים שיצאו למסיבה. שניים חזרו, שניים לא. בוקר טוב. בוקר טוב. אז מה, תספר לנו מה קרה שם, מה היה? בעצם ארבעה אחים שלי היו בצוות הקמה של האירוע. הם עבדו שם בעצם. באיזשהו שלב, כמו כל הסיפורים שמתחילים, 6:30 בבוקר מתחיל מתחים. אנחנו בתור תושבי הדרום רגילים לדברים האלה. אז הם אומרים, עוד כמה דקות זה יעבור, ו... נמשיך. חגיגה צריכה להימשך. זה שואו ממש גאון. כן, שמחת תורה בכל זאת. ואז פתאום הם מבינים שממש, פתאום מקרוב ממש הם רואים ירי. אז אח שלי גיגי אומר לאח שלי, יוחאי, בוא תרוץ לאוטו, כי אני רואה שהם מזקנים, הם נראים מחבלים. אני רואה שאתה חרדי, אבל כאילו, והם לא בעניין, אתה חזרת בתשובה. אנחנו משפחה שמשקפת את כל... את כל עם ישראל. אני חרדי, אבא שלי דתי, יש לי אחים חילונים, ויש לנו, אנחנו הכל מהכל בבית. עם ישראל. עם ישראל, אבל אחי בתפארתו, יכולים לבוא ולהתווכח, אבל חיבוק בסוף, כי... אז בקיצור, בואו נחזור אותה לנקודה, וקיצור, לא התרגשתם, אבל אז ראינו שיש סקנים. זהו, אני באותו זמן בכלל נמצא בשמחת תורה, חוגג את שמחת תורה בבית שמש עם החברים, בקהילה מדהימה והכל, ופשוט אנחנו מתחילים לשמוע, ומתחילים לשמוע שיש משהו בדרום. עכשיו, אף אחד לא חושב באותו רגע, אני לא מדמיין לרגע שום דבר. ממש לקראת סוף החג, מגיעים ואומרים לי, היה מסיבה גדולה עם ההרוגים. פה אני מתחיל לחשוד, כי אחים שלי הם אוהבים את הדברים האלה. מה, את המסיבות? כן, דווקא את הסגנון של הדברים האלה, וגם פתאום אני נזכר משהו שאמרו לי, הם היו בסוכות אצלנו, והם אמרו שהם הולכים לעבוד באיזה משהו. שבתך אתה לא מקשר כלום, עד שאתה... אני פותח את הטלפון מוצא שבת, אני רואה בסטטוס של אחותי, תעזור לנו למצוא ארבע אחים. התקף לב או דום לב, זה דבר קטן לעומת מה שאמרתי שעוד שנייה קורה לי, כי זה, אתה אומר, וואו, איך אתה מתחיל להבין פה מה קורה? ואז בסיפור שלהם, בתיאורים, אתה מבין שהם פשוט התפצלו ברגע אחד. אח שלי אחד נכנס לאוטו, יש לו ברלינגו מסחרית, הוא פשוט נכנס, שכב בין הספסלים מאחורה, נעל עצמו והתכסה עם השמיכה של הכלב שלו. המחבלים מנסים לפתוח את הדלת, לא מצליחים. והם לא פותחים, עכשיו, רכבים אחרים נעולים הם פשוט עם RPG והם פרקים אותם, והוא שומע מבחוץ מישהו, זה מזעזע, איזה מישהו, כאילו מישהו אומר, תהרוג אותי, אל תהרוג אותה. את שתיהם מורידים, דברים באמת קטסטרופליים. והוא נשאר שם 6.5 שעות. וואו. והמחבלים משתמשים באוטו שלו בתור עמדת ירי. וואו. לא יאמן. וכן, חבוקים וניסים, כאילו. והוא היה לבד. והוא היה לבד. הוא היה לבד, אח שלי, זה אח שלי יוחאי. אוקיי. שהוא התפצל בעצם אח שלי גיגי. 3 דקות אחרי שהוא נכנס לאוטו, או שהוא אומר לי, גיגי, בוא, גיגי לא הספיק להיכנס. גיגי מתקשר אליו, קיבלתי 3 כדורים בגב. גיגי זה עד בן 18, שקרוי על שם דוד שלי גדעון ריבלין, שנרצח בגוש קטיף לפני 18 שנה. וילד מתוק, ילד שאוהב את החיים, בן 18, בזמן שכולם שם ניסו לעשות... היו בלחצים ועניינים, הוא חילק מים לכולם, והבשנתי שלו. ילד מתוק באמת. כאילו, 18 כמניין חי, סיים את ה... ככה והלך. והקבוצה השנייה זה בעצם, אז פה יוחאי ניצל וגיגי נרצח. זה יוחאי נמצא איתו בטלפון במשך הדקות ש... פשוט הוא הכי בייאוש, הוא אומר לו, אני אוהב אותך, והוא בוכה, והוא לא יודע, אין, הוא הכי חסר אונים שבעולם. הוא יודע שהוא לא יכול להגיד שום דבר, הוא יודע שהוא יוצא, הוא... מת. אין סיכוי, אבל זה קונפליקט עדיין. הוא אומר, אני יכול אולי להציל אותו, אבל זה, ו... זו הקבוצה הראשונה בעצם. הקבוצה השנייה זה אח של ינון, שהוא בגולני, ואח של אביעד, בן 23, שהוא גם היה חייל, ביחידה הטכנולוגית יבשתית. תכף נדבר עליו. בדיוק. ואת נועם, נועם רוטנברג, שהוא בעצם חבר שהוא כמו... הוא חלק מהמשפחה. ינון בשנייה האחרונה נותן... את כל מה שהוא יודע מהטירונות ואת כל הדברים, פשוט עושה באמת דברים הירואיים, קופץ ממקום מאוד מאוד גבוה ומסוכן לתוך שיחים, מחבלים מסתובבים לידו, והוא בניסי ניסי ניצל. ואביעד ונועם נרצחו. שתיהם עשו ביחד את אותו מסלול, הם היו בישיבה מאוד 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 טובה,
ישיבת תפרח, אחרי זה הם... וואו, תפרח זה ישיבה. ישיבה מאוד מוכרת ומאוד מאוד טובה, אחרי זה הם עברו למסלול אחר ביחד, לצאת לדרך חדשה, הם אחרי זה היו התחילו את השירות הצבאי שלהם ביחד. ידוע לך איך הם נרצחו? ירי. פשוט, נועם זה מיגונית, אביעד זה ירי, זה... ואתה, חוסר, אביעד בן 23. בטח האחים שכן בחיים, בטח יש להם עוד איסורי מצפון גדולים שהם בחיים והם לא, לא? זה הכל. זה איסורי מצפון. אח שלי יוחאי, אח שלי נון, הלוחם בגולני שברח מהאזור, הוא בעצם הוא נתקל, אבל יוחאי היה בתוך התופת. אינון היה בבריחה כל הזמן, בהסתתרות. יוחאי הרכב שלו עמד, לא יודע אם שלחו פה תמונות, הוא עמד באמצע. זאת אומרת, זה מטורף, המחבלים השתמשו בו. עכשיו, כשהוא יצא, הוא ראה את כל הזוועות מול העיניים שלו. יואו, מסכן. אז מעבר לאבד אח, מעבר לזה שהוא קם פה, אמר, אוקיי, עוד שנייה, אני נרצח פה, אין סיבה שלא. כאילו, אני רואה אותם, הם ליד האוטו שלי, הם מפרקים את כל מה שזה, אז אני עוד רגע. הוא סיפר לך מה עבר עליו בשעות האלה שהוא שם? הוא אומר, אני משותק. סיפור מטורף, אמא שלי, שמחת תורה, ליל שמחת תורה. בלי שום דבר, הכל בסדר, חג, אחרי רוחת זה, מתעוררת בשתיים בלילה, מתחילה להתפלל מאוד חזק. וואו. והיא מפלטת לי, יוחאי, ספציפית. עד שהיא אומרת, מה אני חרדתית, מה יש לי, כאילו, יאללה, אני אחזור לישון, די, כאילו. והיא אומרת לאלוקים, תחזיר אותו, תעזור, תציל אותו. עדיין אין כלום, היא מספרת את זה לאבא שלי הבוקר, אבא שלי אומר לה, הכל טוב, חלומות. חלומות שווה ידברו. לגמרי, הכל יעבור. זה היה בשתיים בלילה, בשתיים בלילה, לפני הכל לא קרה כלום עוד. אין שום דבר, זה לב של אימא. יואו. בסוף זה לא להאמין. זהו, אביעד היה... איך ההורים עכשיו עם האובדן הזה? קשה מאוד, אבל באמת גיבורים. אני משתדל מהצד שלי, אני אח הגדול בבית. אני משתדל להיות שם בשבילם כמה שאני יכול, כולנו בעצם, אבל הם גיבורים, וזה מטורף, זה באמת, כאילו, כל אחד מוצא באיזשהו מקום את ה... כאילו, אומרים שהאלוקים נותן כוחות, זה נשמע כמו איזה סיסמאות. אבל הוא נותן. אבל הוא נותן, כאילו, אני שם לב, יש לי קהילה מדהימה בבית שמש, שהם פשוט, כאילו, מהרגע הראשון עוטפים אותך ומחבקים, ולא נותנים לך להרגיש מסכן. נותנים לך פשוט להיות מי שאתה, ולפעמים גם צוחקים עליך, חלק מהאווירה. ברור, חייבים קצת לבוא. פה המקום להגיד להם תודה רבה לקהילת הקרץ', במקום מדהים, שבאמת נותן שם את כל מקבל אותי ואוהב אותי, ואנחנו, המשפחות השכולות, לא תמיד רוצים להרגיש המסכנים. נכון. אנחנו רוצים לפעמים גם לצחוק על המצב. הם יכולים לבוא בבוקר ולהגיד, כאילו בבוקר, בוקר טוב לאח שכול דאבל. זה קצת לצחוק על המצב, אבל זה קצת לרענן בעצם את ה... ברור, ברור. את כל ה... הומור שחור זה טוב. הומור שחור זה מצוין, כן. ואתה מספר בעצם על אביעד, שהוא היה בישיבה ככה מובחרת, וגם לפי מה שקראתי, הוא פיתח איזשהו מקם, איזשהו... אומרים, אנחנו שוב חוזרים לסיסמאות, אבל אומרים שאלוקים לוקח את הטובים, נכון? אז... אצל אביעד זה ממש ממש ככה. אביעד זה ילד שהייתי מאוד קשור אליו. אני בן 26, הוא בן 23, אז היינו המון ביחד בכל הבחרות שלנו, בכל הילדות. וילד שאתה מסתכל, אתה אומר, מושלם. מצד אחד, איינשטיין, הבנה בן 23, הספיק לפתח, להיות חלק מפיתוח של מקם שכרגע משרת את כוחותינו. וואו. מקם אביעד. הבנתי ככה זה על שמו, מקם אביעד. זה בן אדם שיצא מהישיבה ולא חיפש עכשיו איך אני הולך להיות, לחפש את החיים הטובים ובילויים כל היום. כל פעם הייתי מתקשר, אתמול בלילה, עברתי לילה קצת קשוח. אתה רואה את התמונה שלו ואת הזה, ופתאום הגעגועים ממש כאילו מטורפים. הוא היה פרטנר שלי לצחוק. כל פעם שהיה לי שטויות, הייתי שולח לו, מתקשר אליו. ואתה רואה ילד בן 23. שיצא מהישיבה, רץ להשלים בגרויות. כל פעם שהיית מדבר איתו, אומר לך, אני בלימודים, אני בזה, אני השקיע את החיים. והגיע בן אדם אשכרה יש על שמו, זה מטורף. מה הוא הספיק? כאילו, הוא היה בישיבה עד גיל 20, אני חושב. בן 23 כבר יש מקם על שמו שמציל חיילים, אני הבנתי שלוחמי מגן. איפה הוא פיתח את המקם? הם קבוצה שלמה שהיו בדבר הזה. הוא שירת... אז זה תחת הצבא? כן, כן, כמובן, אבל זה דברים שם, שהם עשו דברים מדהימים בקצב שלהם. זאת אומרת, בן אדם שהגיע מרקע לימודי וכל ה... הוא ישיבה. כן, כל הרקע, פה הוא השלים בגרות, עשה את הכל, הגיע למקומות כל כך גבוהים, והמפקדים הביאו לנו את זה, סיפרנו שלוחמי מגלן משתמשים, וזה כבר מציל חיים הדבר הזה. יואו, איזה יופי. הוא היה בקבע?
הוא לא היה בקבע, הוא היה בסדיר עדיין. הוא היה אמור להשתחרר, ואז הוא אמר כאילו, רגע, הצבא נתן לי לימודים, השקיע בי, עכשיו הזמן שלי להחזיר לו, אני רוצה לחתום על הארכת שירות. וואו. כן, הוא רצה, הוא אמר, אוקיי, אז אני יושב על מחשבים ואני עושה דברים, וכשהוא היה יוצא לשטח, התפקיד שם זה גם יצא לשטח, ולראות מבחינה טכנולוגית איך לשפר את כל הדברים. וואו, חוזר כאילו באורות אחרי הדבר הזה. הוא אומר, אני רוצה אפילו ללכת לעשות שמירות ביישובים, או לעשות דברים שכאילו, מה זאת אומרת, הצבא נתן לי, זה הכי מובן מאליו, הוא עכשיו היה אמור לעשות את זה. וואו. אחרי כמה זמן קיבלתם את הבשורה שהם נהרגו? ככה, גיגי בעצם, יוחאי יצא מהאוטו, הגיע אחרי 6.5 שעות שהם מתווכים בהם כמו... עושים בהם, המחבלים עושים בהם כרצונם, בעצם מגיע כוח של, לא יודע בדיוק איזה יחידה, הם לאט לאט הוא קם, הוא מתרומם, הוא מראה להם שיש, הוא תצמיד, שהוא מהפקה, הם מאוד שמחים לראות אותו, ממש שטח קטן מתוך זה, אומרים לו, בוא תהיה פה, בוא, כאילו ממש לוחם, שהוא בעצם חובש קרבי, הוא היה גם אצלנו בבית, הבנתי סיפורים אירועים, הוא מטפל חבר'ה שמה, ילדים בני 20 שלא יודעים כלום, לא רואה בחיים פצע, מטפל אותם לעשות חסימות עורקים ולעשות דברים ותחבושות ועניינים. ואז הוא מבקש ממנו אחרי זה, בוא תראה מה עם גיגי, הוא פה באזור. אז הוא אומר לו, גיגי לא איתנו, אז יוחאי מחסל לו את הפנים, מבקש ממנו סליחה. וזהו, אז מוצא שבת כבר יוחאי באיזשהו שלב מספר, הוא חיכה בהתחלה לא להגיד, ואז הוא מספר בעצם ש... שהם כבר לא, שגיגי כבר לא איתנו. אז מבחינת הודעה רשמית לא קיבלנו. זה אנחנו מתבססים על זה שאנחנו יודעים מוצא שבת. אביעד, יום רביעי בבוקר. כאילו, מהרגע הראשון, כאילו אומרים שבן אדם יכול להתפלל, ויכול להתפלל משהו שכבר קרה, אבל התפילה שלו כבר תפילת שווא. הרגשתי את זה מהרגע הראשון, כאילו לא התפללתי. באמת? כן. יצא מוצא שבת, התחלה אמרתי, אני תורם 1,000 שקל לצדקה, אתה בהיסטריה של הרגע. כן. ופתאום קיבלתי נעילה, אני לא יודע איך להסביר את זה. כאילו כן רשמתי, תתפללו, אבל משהו בי אמר, שחרר. כבר לא עוזר. שחרר, זה לא עוזר, ושכולם במשפחה ניסו להגיד, הוא עוד יחזור וזה, אז אני הייתי על תקן אח הגדול שמפחד שהם יקרו את זה חזק, והוא אומר להם, הוא לא יחזור. אז בעצם היו לכם כמה שעות ויממה כזאת, ש... יום, על אביעד עד יום רביעי, אנחנו מדברים על 4 ימים. זה לא יאמן, אז בעצם שני אחים אתם כבר יודעים מה קורה. לא, כן, יוחאי וינון יודעים שהם ניצלו. כן. וגיגי, אנחנו יודעים בעצם בשטח, מהשטח, שום הודעה רשמית, מהשטח אנחנו יודעים בוודאות שהוא נרצח, שם. אתה לא יכול לדעת גם אולי לקחו את הגוף... ואביעד אתם לא יודעים עכשיו, אתם בחוסר ודאות, אחרי... חוסר ודאות... תוך כל האסון הזה אתם... לא, זה על גבול לצאת משיגעון. אני אומר משפט פה שהוא אולי הוא אפילו מפחיד, אני לא מקנא במשפחות החטופים. אתמול מישהו דיבר איתי, אמרתי לו, אני לא יודע אם אני תשרוד את הדבר הזה באמת. החוסר ודאות. החוסר ודאות שזה כבר... באמת, אני מצדיע להם. אני מצדיע להם. נכון שהם אצלי לא נמצאים, אבל... אני לא יודע אם הייתי רוצה להתחלף במקום שלהם, של הפחד הזה, של החוסר ודאות הכל כך לאורך זמן, זה בלתי נתפס. ובעצם מתי קברתם? יום שישי הלוויה של אביעד. יום שישי? יום שישי, זאת אומרת, שמחת תורה. שבוע אחרי שמחת תורה. Okay. ועוד הוא הגיע, היה לו פרוטקציות, כי הוא חייל. קודם כל שחררו את החיילים. והוא היה במיגונית? לא, לא, אביעד היה בשטח. אביעד. כן, אביעד היה בשטח. נועם, החבר, שהוא היה חלק ממש איזה, הוא היה... השניים שנותרו בחיים, זה שהיה באוטו כל הזמן, אני קודם חושב עליו, איזה, מה עובר עכשיו, איך, אתה יודע, זה כזאת טראומה, איך חיים, איך מתרוממים מזה? ביום רגיל, עכשיו בחנוכה, בנר שמיני, עשינו להם סיבת הודיה, שזה נגד האיסטינג בעצם, אתה נמצא באירוע שאתה לא יודע אם לסמוך או לבכות, כאילו... גם וגם, בוכים על מה שזה, מטורף, על מה שקיים. נכון. וכאילו ביום רגיל שתי ילדים ניצלים זה... עולם. מורף. אבל זה מורף פה, הם מעול בהרבה כאב. ומה הוא סיפר? הרבה, מה, איך אני רוצה לדעת מה עובר על ה... יוחאי בעצם נמצא ב... שתבין, יש מתחתיו בקבוקי מים, יש... הוא יכול... הוא כאילו כביכול יכול לזה, הוא במשך 6.5 שעות לא זז. הוא פשוט מסווה את עצמו. בעצם בעיניי, זה שגיגי לא הספיק לאות איתו, לא אותו, זה מה שמציל אותם. כן, כי אם הוא... כי יוחאי מגיע למצב שהוא שם קפוצ'ון על הראש ושמיכה של כלב, ואז בעצם הוא לא רואים אותו, מגיע להסוואה שאתה לא קולט שיש שם בן אדם. אם נמצא עוד בן אדם, רזה, שמן, גדול, ככל שיהיה, אתה כבר מתחיל... וחוץ מזה, תפילות של אימא, אין... כי אתה לא יכול להיחשוב, והוא אומר, כל הזמן הזה הוא יושב... חזר לחיים, הוא מתפקע, הוא ממשיך את חייו. ילד גבר.
גבר? גיבור, כן, ממש. כן, חזר התגבר? לעבוד. כן, וואי, ברוך פייטר, השם. שהוא חזר לעבוד, והוא חזר ל... ל... הוא כן מודע למה שהוא עובר, וכן עובר את הקשיים שלו. הוא מטופל? הוא מטופל, יופ, כולנו. מאוד חשוב. כולנו, כל אחד בזה שלו, אבל כולנו מבינים שצריך לקדש את השגרה ואין מה לעשות. השגרה היא חיים. לקדש את השגרה. לקדש את השגרה. תסביר את מה שאתה אומר. לקדש את השגרה זה אומר שבעצם אני נכוויתי בחיים. בדיוק מקודם היה לי שיחה עם אמא שלי, היה לי סבתא מדהימה. שאיבדה את הבן של גדעון ריבלין, הוא היה בן 50, איבדה אותו בגוש קטיף. ואני לא נמצא בחיים במקום של לשפוט, אבל מבחינתי היה לי סבתא לפני וסבתא אחרי. וואו. כי היא מסכנה, היא כל כך... אני זוכר אחד ישבתי איתה בבית, סתם סבתא ונכד, שמענו על איזה לוחם מגב שנהרג. זאת אומרת לי, אתה רואה? אנחנו יושבים פה, נכנס פה, עוד 10 דקות נשכח מזה. אומרת לי, ותראה אותי. החיים שלה בעצם נעצרו. וואו. ויש המון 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 דברים מה ללמוד ממנה. אבל יש דברים שאתה גם אומר, אני לא רוצה, אני חייב לקדש את החיים, כי בסוף זה לא קלישה, אבל זה מה שהיו רוצים האחים האלה. ברור. זה מה שהיו רוצים. הם הלכו לחגוג, ליהנות מהחיים, זה מה שהם רוצים שנצחק, שנהנה. ובסוף זה לא משנה מה, בן אדם יכול למצוא את עצמו פתאום מתנדב במשהו, או לוקח על עצמו, אפשר לעשות כל הדברים, אבל בסוף הבסיס, אני ברוך השם, יש משפחה, יש לי 3 ילדים. בסוף, וואו. כן, בסוף אתה מבין שהשגרה והחיים, זה, אין מה לעשות, זה הדבר שמציל, כי אם לא, זה לרדת למטה הכי מהר שאפשר. וזה קשה וזה מלחמה, כי אתה קם בבוקר, הנקודת פתיחה שלך, שאין לך למה לקום בבוקר. אני היה לי כל הזמן את המילה, פחד מהמילה מוות. פחד, כאילו כל אחד מאיתנו יש לו את ה... ועכשיו זה כבר לא מפחיד. לא. אתה כבר נהיה, אתה כבר מקבל סוג של כפה, כאילו, אז אתה בסדר. לא מפחיד. אתה קצת מהרגש שלך מתקעה. ובעצם אנחנו חושבים על שני אחים, אז אם נחשוב רגע על גדעון או על אביעד, אז מה היה החלום של כל אחד? מה אתה יכול לספר? אביעד זה הוא הספיק. הוא הספיק כי הוא רץ מרתון כמו יוסן בולט, הוא פשוט רץ ורץ ורץ, והוא לא עצר. אמרנו לו, תעצור קצת, כאילו. אתה רואה בזמן קצר לאיזה מקומות הוא הגיע. עניין אותו כל הזמן, הוא נגנב מהבינה מלאכותית, הוא היה חוקר על זה כל היום וכל הדברים האלה, אבל מעבר לזה, כל עניין המדע, כל עניין של הדברים האלה, מבחינתו זה היה, הוא מאוד מאוד אהב את העולם הזה. חוץ מזה שכל אחד ראה אותו באופן אחר, חלק ראו אותו שהוא בן אדם... שהוא גאון, כי באמת הוא היה כזה, כל אחד ראה אותו. אני ראיתי אותו בתור בן אדם שתמיד יש פרטנר לצחוק. שותף. לצחוק אבל על כל סיטואציה. על כל סיטואציה. וגדעון? תשמעו משהו מביא לסיפור, סליחה ברשותך. כן, לא, בסדר. כמה הומור שחור היה לשנינו, אבל כמה גם צריך להיזהר לפעמים עם הפה. ביום הזיכרון עלינו לקבר של גדעון. דוד שלי שזה. ואז אנחנו צוחקים, לאביעד היה 3 שמות. אביעד צר שלום. אביעד מה? אביעד שר שלום. וואו. זה שם של לקוח מהפטרה, פרשת יתרו, אביעד שר שלום. 3 שמות. כן, שר שלום זה כביכול סוג של מחובר. אז אני אומר לו כזה, אתה יודע, כי אנחנו אוהבים את ההומור שלך, אני אומר, תקשיב, הילדים שלך לא יסלחו לך. למה? יש את האותיות נשמה בזה, וזה מלא אותיות. אמרתי לו, תקשיב, ישבו פה ימים, יצטרכו לסיים את השם שלך. יואו. אז זה הומור שחור של החיים, ואמרנו את זה, וכן, אז מצד אחד זה מצחיק. שתמיד אהבנו לצחוק בכל סיטואציה. להיזהר מה אומרים. מצד שני, כן, צריך להיזהר. רק חלום של גדעון. גדעון, אני חושב שהוא היה עדיין... הוא בדיוק היה בשלב של עוף על החיים. של הרבה חלום. כן, הוא רצה להתגייס לצבא, אבל עדיין הוא היה גיל כמו 18, אבל בדיוק הוא עדיין רצה להבין מה הוא רוצה מעצמו. הוא כן רצה לעשות דברים משמעותיים בחיים. אבל הוא לא הספיק להגשים את עצמו, זה מה שאני חושב. אוקיי. תודה רבה שבאת. תודה רבה שדיברת איתנו, יוסי, באמת מדהים. כן, תודה רבה.